יהיו שם מגדלים באוויר, לא יהיו שם חומות, אולי עם בית מקדש, ואולי יהיו שם קורבנות בהר הבית. בפסטיבל הקולנוע הבינלאומי מכל מקום יוצאת לדרך תחרות סרטוני מדע בדיוני. דניאל אופיר מביא כמה רעיונות. איך תהיה ירושלים עוד 100 שנה? או שזה יהיה תיקון, וזה יהיה מקום קוסמופוליטי מדהים, או שזה יערס, או שהכל יערס. אני מקווה שתהיה פה עיר פלורליסטית, ציורית, שרומא תהיה בכיס הקטן שלה. את העבר של ירושלים רבים מכירים, אבל איך תראה העיר שההיסטוריה שלה מתפרסת על פני 3,000 שנים בעוד 100 שנים? איך תראה ירושלים בשנת 2111? התחרות ג'רוזלם 2111 2111 מתקיימת כל כולה באמצעות אתר אינטרנט. היום ניתן האות. מתחרים מכל העולם מוזמנים לייצר סרטוני אנימציה ומדע בדיוני בנושא ירושלים העתידנית. חבר שופטים בינלאומי ישפוט את הסרטונים שיועלו לאתר האינטרנט של התחרות. אנחנו רוצים להציף את האינטרנט עם כל מיני סרטונים של דקה עד 3 דקות. התחרות הזאת יש לה פרס של $10,000, ושופטים בינלאומיים ברמה של וים ונדרס, שהוא במאי גרמני מאוד מפורסם. האם הכותל המערבי ומסגדי הר הבית עדיין יעמדו על תילם? מה עם משכן הכנסת? האם פרויקט הולילנד ישרוד את היוזמות לצמצמו? מה יהיה על חומת ההפרדה? והאם תסתיים עד אז בניית הרכבת הקלה? הרכבת הקלה גם לא תיסע גם בעוד 100 שנה. אני לא יודעת אם היא תהיה קצת דומה לתל אביב, אבל היא כן תהיה מודרנית, אבל היא תהיה מאוד חרדית. ההכרזה על הסרטון הזוכה תהיה ב-31 בדצמבר, 100 שנה בדיוק לפני תאריך היעד של הסרטים. אז אם יש לכם קצת דמיון וחשיבה קולנועית, הנה ההזדמנות ליצור ירושלים משלכם. ירושלים של מעלה. נושא הבא,